ערב טוב לכולם, למי שעדיין לא מכיר, שמי אורי שטסל, אני מנהל ארגון בוגרי רקנתי. ארגון הבוגרים מונה כיום מעל 23,000 בוגרים, ומאז נוסד בשנת 1998 בעזרת בוגריו ותלמידי הפקולטה, הפך לארגון המזין את עולם התוכן והקשרים העסקיים שלהם, ואלו הפכו אותו לבית ולצומת המחבר בינם לבין עצמם ובינם לבין שווקים חיצוניים, יוזמת סקול קובו את רקנתי לדוגמה, והיוזם לצידם עולמות תוכן חדשים. זהו למעשה לב ליבו של הארגון ופעילותו. בניית תשתית של שיתופי פעולה אישיים ומקצועיים עבור תלמידי ובוגרי הפקולטה. כך, לצד בוגרים בכירים מוכנים להעניק מהשקפת עולמם ותובנותיהם הניהוליות במסגרת כתב העת שלנו, קורסים ומפגשי בוגרים שונים, נמצאים מועדונים נושאיים, אותם אנו מנהלים לצד סטודנטים ובוגרים בנושא השקעות, ייעוץ אסטרטגי, ניהול פורטפוליו פרויקטים, יישומים לטלפונים חכמים, עסקים בסין ועוד. תוכנית המנטורינג שלנו במסגרתה החדשה משמשת דוגמה נוספת מצוינת להמחשת תפיסה זו. לארגון הבוגרים יכולת ייחודית לפנות לקהל רחב של מנהלים, יועצים ויזמים בכירים מתחומים שונים שהם בוגרי הפקולטה לדורותיה, לרתום אותם ואת ניסיונם ולתווך בינם לבין בוגרי הפקולטה הצעירים והעתידיים המהווים את דור העתיד הניהולי של ישראל. התוכנית מאפשרת לנועצים ללמוד מניסיונם של בוגרינו ותיקים המייעצים להם וחולקים עם תובנות ניהוליות, ידע וניסיון בהתנדבות בדרך להגשמת מטרותיהם העסקיות ולזכות לקבל הכוונה מקצועית ממנהל בכיר יותר בתחום התמחותם. הייטק, יזמות, ייעוץ ארגוני, אסטרטגיה, כלכלה, פיתוח עסקי, שיווק, תעשייה ועוד. במסגרת התוכנית פועלים השנה 45 צוותים וחלק ניכר מהמנטורים נמצאים פה בקהל היום. כאשר פניתי אל זוהר בעקבות הכתבה שהתפרסמה במוסף כלכליסט, באמונה כי על גבי במה זאת התגלנה תובנות נוספות חשובות לאלו שנחשפו בכתבה, שמחתי לגלות כי תפיסה זו של תרומה של ידע היא גם תפיסת עולמו. זוהר שנמנע מפרסום בעיתונות הישראלית לאורך השנים הסכים לחשיפה בעיקר כדי לקדם את אירוע ההתרמה שהוא ואשתו יעל עורכים לבניין המשכן החדש לסטודיו ניסן נתיב בתל אביב. עם זאת, מתוך הרצון לתרום מניסיונו ללומדים במוסד האקדמי בו סיים את לימודיו, לימודי MBA בשנת 1973, כמי שהשקיע עד היום בכ-130 חברות הזנק והיה שותף לעשרות אקסיטים, הסכים לקיים מפגש מצומצם בהשתתפות סטודנטים ובוגרים צעירים בפקולטה בו יוכלו להציג בפניו שאלות. מהתכתבות להתכתבות ומשיחה לשיחה הצלחנו בהסכמתו להרחיב את מספר המשתתפים שיוכל לקחת חלק במפגש, ופנינו אל דוקטור אוהד ברזילי בבקשה למקד את חלקו הראשון של הערב באמצעות מספר שאלות. זוהר, אני מודה לך מאוד על שהסכמת לשתף פעולה, כמובן גם לך אוהד, וקורא לכם לבמה. טוב שבאתם. זוהר, תודה שפועלת להצטרף. אז אני רוצה להתחיל אנחנו נדבר היום על יזמות ועל השקעות ואולי גם קצת על ההייטק הישראלי, ואני רוצה להתחיל דווקא מהצד של היזם. כשאנחנו מלמדים יזמות תמיד עולה המושג elevator pitch, נאום המעלית. דמיין לעצמך שאתה תקוע במעלית עם מנכ״ל של חברה מאוד גדולה או אנג'ל או משקיע גדול, מה אתה יכול להגיד לו ב-20 שניות כדי שישכנע אותו להמשיך את השיחה איתך אחרי שהמעלית תגיע ליעדה? ופתאום אני חושב שאתה בכלל, אתה אותו אנג'ל שצריך למכור לו ב-20 שניות רעיון. זה באמת נכון? ה-20 שניות האלה הם כאלה משמעותיות? אז קודם כל תודה שהזמנתם אותי לארגון הבוגרים ולפקולטה עצמה, ותודה לכל מי שבא. אני השקעתי במעל 160 חברות, פשוט בעיתון לא אמרתי את זה, וראיתי אלפי יזמים וכאלה שרוצים להיות יזמים, ואני חושב שיזמות אי אפשר ללמד. אפשר לעזור למי שיש לו איזה תכונות יזמות מלידה, ולהוסיף לו ידע, להוסיף לו ניסיון, להוסיף לו קצת מנטורינג, לחסוך לו על טעויות שאחרים כבר הצליחו לעשות פעמיים, שלוש, חמש, אבל מי שאין לו תכונות בסיסיות של יזם, אי אפשר ללמד אותו. אז אחד, שניים, לגבי elevator pitch, אני לא מאמין שאפשר ב-20 שניות למכור משהו למישהו. אצלי למשל זה לוקח שעה, שעה ורבע, ואני כן מחליט בסוף השעה, שעה ורבע, יחד עם זו בכל זאת יש לי כלל שאם אני שואל את המנכ״ל של החברה מה החברה עושה והוא לא מצליח להסביר לי תוך דקה מה היא עושה, אני שם לא משקיע, כן? זאת אומרת שהוא בעצמו עוד לא יודע. אבל elevator pitch 20 שניות, לא מאמין דבר כזה. אז אני בטוח שיש פה בקהל המון יזמים,
אולי תוכל לספר על האינטראקציה הראשונה שלך עם היזם, איך זה נראה? זה לא, בוא נגיד, התהליך לפחות אצלי, וכמו שאין שני יזמים דומים וזהים, אין גם שני משקיעים דומים וזהים, וכל אחד יספר לכם סיפור אחר. אלא יש הרבה מאוד פניות, אני מניח איפשהו בין 50 ל-80 כל חודש. אני מסתכל בפנייה ומה שאני מבקש, אם אין שם, זה executive summary. היום כבר, אני חושב שעדיין מלמדים פה תוכניות עסקיות, אבל העניין הזה פס מן העולם, בהייטק, בהייטק אין כבר תוכניות עסקיות. אז אני מבקש executive summary, אני מבקש קורות חיים מאוד מפורטים, לא איזה קישור ללינקדאין עם 5 שורות. ואני מיד מבקש את מה שהאיש או הפאונדרים רוצים מבחינת האבלואציה וכמה הם רוצים לגייס. כי זה החיבור הראשון למה שנקרא אצלי reality benchmark. כן? באמריקאים קוראים לזה sanity check, אבל זה טיפה מעליב, אז אני המצאתי reality benchmark. כי זה בעצם המסלול השלישי, אבל לא פחות חשוב, אם יש את המסלול של הפיתוח הטכנולוגי, שכל יזם או יזמים יש להם כבר תוכנית, ויש להם כבר איזה שהם תשובות בנושא של go to market, רובם לא מבינים את המסלול של הפייננסינג, הם לא מבינים איך מתחילים את זה מבחינת פרסיד, סיד, פרסט ראונד, מה הקטגוריות של המשקיעים צריכת עליהם וכו'. ואני מיד רוצה לראות האם הם כשהם הגיעו אליי, הם כבר קצת הכינו שיעורי בית, דיברו עם יזמים אחרים, דיברו עם חברים בקרנות, דיברו אולי עם אנשים מקצועיים, רואי חשבון וכו'. ואם זה עובר את הסף הזה, ובגדול אצלי לפחות מתוך ה-50 עד 80 בערך 10% עוברים את הסף הזה, אז אני נפגש איתם. לעיתים קרובות עם ידיד צעיר שהוא איש טכנולוגיה ואינטרנט מדהים, ומתוך ה-5 עד 10 אני בדרך כלל עושה בין השקעה ל-2 כל חודש. אבל זה התהליך, אני לא עושה due diligence, אין לי עורך דין. כשאני משקיע, לא משנה אם אני משקיע כליד או כמשקיע מצטרף, אני רק בודק מי העורך דין של החברה, אם הוא מספיק מקצועי, אני מסתפק בזה. והתהליך הוא מאוד מהיר, זאת אומרת, היו לי מקרים שלתתי כסף ליזם כשהוא עוד לא רשם חברה, היום זה יותר נדיר, אבל זה תהליך שבין יום לשבועיים. כמובן שאם החברה היא בשלבים יותר מאוחרים, אז סכומים יותר גדולים, אז זה לוקח קצת יותר, כי זה קשור גם למשקיעים אחרים, אבל זה אורך התהליך. אני חושב שזה הסך הכל, ויגידו לך אנשים מסוימים שהאסטרטגיה שלהם היא כזו וכזו וכזו. אני חושב שכל בן אדם, האסטרטגיה שלו בעצם נגזרת מתכונות האופי שלו. ואצלי זה, הייתי אומר, טיפה עצלות וטיפה אינטואיטיביות, ויכולת להחליט מאוד מהר, שזה אנשים אחרים מתקשים בעניין הזה. פעם סיפרו שאפשר לגייס כסף עם מצגת פאורפוינט. זה עדיין נכון? לא אצלי, אני חייב לראות את היזמים, והפגישה מתחילה בזה שאני שואל אותם על כל מה שעבר עליהם, מגן טובה. אגב, מצאתי אפילו 3-4 מגן טובה, לא דווקא לא מגנים אחרים, ואני קוטש אותם באותה שעה, בפרטים האישיים, מי החברים, מי האישה, מה כל אחד עושה, כמובן בקטע המקצועי. פאורפוינט אני לא השקעתי אף פעם. יש קווים משותפים ליזמים מוצלחים וקווים משותפים ליזמים לא מוצלחים? לא מוצלחים זה קל, כאילו, יש פה הרבה סוגים, ואני חושב שאת זה, אנחנו נפסח על זה. כקוריוז, אני זכיתי ונתנו לי לפני 10 ימים, אני חושב, את פרס משקיע השנה, ויצא לי לדבר אחרי שי אגסי, ושי אמר שם, זה הפפטוק ליזמים, הוא אמר שם, הבדג' אוף הונור שלו הולך גם לנכשלים וגם למצליחים, וכשעליתי כבר לא התאפקתי ואמרתי, כיוון שאני בכל זאת הוא נציג המשקיעים, הבדג' אוף הונור שלי הולך רק למצליחים. הקווים משותפים למצליחים, קודם כל זה אגו מפותח, לא מפותח מדי, כי אז מסתבכים ונופלים מאיזה פירמידה. שתיים זה עיקשות, רגשנות וקונסיסטנטיות, וגם זה במידה, כי לפעמים הם מתעקשים יותר מדי, אז גם לא סוגרים את החברה בזמן, ולזה יש אפקט מצטבר מסוג אחר. זה יכולת לחשוב במהירות ולשנות את מה שצריך לשנות, ולפעמים, ואחת ההצלחות המצליחות שלי, אולי הכי מוצלחת בנקודת זמן מסוימת בגלילאו, שם הייתי משקיע ראשון,
אביגדור וילנס, שהוא אחד מחמישת היזמים של מדינת ישראל בעצם השנה האלה, פשוט אחרי 10 חודשים ציצל ואמר לי, אני זורק את הכל לפח, מתחיל עוד פעם. ולזה צריך יכולת נפשית וכוח וכו' וכו', אז יכולת לשונות, כמו שאמרנו. היא, גם לא בסדר הזה, אני, זה סדר גם אקראי, זו יכולת to pitch בעל פה ולשכנע אנשים, וזה מתחיל בלייצר לך פאונדרים שותפים, ועובד אחד או שניים בכירים בהתחלה, ואחרי זה לגייס משקיעים, ואחרי זה לגייס עוד עובדים, ואחרי זה לגייס שותפים עסקיים ולמכור בשוק, ואבנצ'לי, הופפולי, למכור את זה לגוגל, ואם לא, אולי בעדיפות, להנפיק את זה, למכור את זה לבנקאים. דעתי שזה הולך לאותה נקודה של יכולת מכירה, לאו דווקא כזו באולם כזה, שאני למשל חלש בזה מאוד, אלא ב-one on one, two on two וכו'. זאת אומרת, יכולת מאוד טובה to articulate ולמכור את מה שיש לך למכור, כשיש מאחורי זה גם קונטקסט, כי המשקיעים הטובים ידעו אם זה רק פסדה, או שיש משהו מאחורי זה גם. אז זה לא את כל היזמים, הבעיה היא שאי אפשר להזיק את זה, זה בערך מופיע ב-DNA. היזם צריך להיות טכנולוג או לחשוב ביזנס? או אם מסתכל על ה-CV, בוגר מדעי מחשב הנדסה או בוגר מנהל עסקים? אז פה יש כמובן כמה, קודם כל אנחנו הולכים 20 שנה לאחור. אז בשנות ה-90 היינו פה פיור טכנולוגי וחגגנו את זה ביג טיים, ולא משנה אם היזם כן או לא, היו לו תכונות של מנהיגות או של ניהול, אבנצ'לי בסוף הוא היה הטכנולוג הכי טוב בסביבה, הוא זה שהקים את החברה, הוא זה שלא הסכים להעביר את שרביט הניהול כשלפעמים רצינו שהוא יעביר. אז שנות ה-90 זה תמיד היה טכנולוג מספר אחד, והוא לא רצה להתחלף, אי אפשר להתחלף איתו, ולפעמים הוא לקח את החברה גם כל הדרך. בשנות 2000 זה לגמרי שונה, זאת אומרת, אנחנו כמעט ולא עוסקים בפיור טכנולוגי, כי העולם די הסתדר עם הרוחב סרט ועם יתר הדברים, ואנחנו בקטע של, הייתי אומר, כיוון שאנחנו גם לא בקונסיומר, אז אנחנו יותר בקטע של תשתיות אינטרנט, כמו Outbrain וטאבולה למשל, או סרגלים, אבל משוכללים, כמו קונדוי, Wix וכו' וכו'. שם לא חייב שהמנהל יהיה טכנולוג, הוא צריך בכלל להבין את מה שזה עושה, אבל בדרך כלל בכל הדברים האלה מופיע טכנולוג כמספר 2 או מספר 3 בין הפאונדרים. ואחרותי לא מחויב להיות טכנולוג. אז אם אנחנו חושבים על טכנולוגיה, זה באמת בשנות ה-90 קל לזהות טכנולוגיה, כי זה ברזלים, זה צ'יפים, זה תשתיות האינטרנט. היה לך חלק די גדול בלהקים את האינטרנט כמו שאנחנו מכירים אותו היום, אבל אם ניקח את דוגמת Outbrain, החברה שאתה ממשקיע, אז גם שם יש טכנולוגיה מאוד עמוקה. Outbrain, חברה שממליצה לכם בסוף קריאה של כתבה, איזו כתבה הבאה אתם רוצים, אתם תרצו לקרוא, ומשאירים אתכם עוד זמן באתר, וכל כתבה ב-Ynet נגיד מסתיימת בהמלצות של Outbrain. יש שם טכנולוגיה אלגוריתמית מאוד מאוד עמוקה, לומדים דוקטורט בסטטיסטיקה ובמשין לרנינג בשביל להגיע לרמות האלה. נכון, אבל שם וגם בטאבולה, שהיא מתחרה בראש בראש וגם. שיש לך, אני שם גם מושקע, אבל זה מושקע בשתיהן. היה לגמרי מקרי כשזה התחיל, אלה עשו וידאו ואלה עשו טקסט. שני העומדים בראש הם מביני טכנולוגיה, הם יזמים מן הטובים שיש בדור הזה, אולי ירון גלאי אולי הכי טוב שיש בדור הזה, אבל הם לא טכנולוגים, הם לא סוגלים לכתוב אלגוריתמיקה. יש להם קבוצות אלגוריתמיקה מאוד, מאוד חזקות. הכוח שלהם הוא בהגדרת המוצר ובגו-טו-מרקט. שניהם לאו דווקא טכנולוגים. גם רונן שילה בקונדוי, שהוא נהיג, הוא לידר אמיתי, הוא בעל יכולת ניהול משא ומתן והובלת חברה פנומנלית. הוא גם איש הנדסה, אבל הוא לא הטכנולוג שתכנן או מתכנן את מה שקונדוי עושה. זה לא כמו שהיה, נגיד, במטלינק בזמנו, גלילאו קצת פחות, כי שם היה חוזק הצד ההנדסי. בשנות ה-90 הטכנולוג הוא היה האיש הקובע והמוציא, מביא ומוציא בחברה. היום זה יותר מאוזן, והיום זה בעיקר enabling technology. enabling technology שבסופו של דבר יש לו השפעה מאוד
חשובה על החיים של כולנו, כי באיזשהו מקום אבני הבניין כבר במקומן, זה הזמן לבנות מעליהם עסקים, שהם באמת עסקים בצורה, הם באמת מגיעים לאינטרנט בצורה מאוד עמוקה. זה לגמרי נכון. עמוקה פה זה נכון במיוחד, כי היום הטכנולוגיה מאפשרת דברים שאי אפשר לחלום עליהם אפילו לפני 5 או 8 שנים. דוגמאות נקודתיות, נגיד חברה כמו Ginger Software, שהיא עושה תיקון ספלינג וגרמר ותיקון נוסח וכו', בלי קשר לכן או לא מצליח מבחינה עסקית, הדבר הזה יושב על סריקה של קרוב לטריליון צירופים של מילים באינטרנט. וכל מילה שאתה כותב נבדקת אל מול, כמובן בקיצורי אלגוריתמיקה וכו'. זה דברים שאי אפשר בכלל לחלום עליהם לפני 3-4 שנים, 5 שנים. אבל מי שעכשיו מוביל את החברות צריך להבין מה אפשר לעשות, כי זה לא פשוט להבין מה אפשר לעשות עם הטכנולוגיה היום. האינטואיציה שלנו שחושבים על חדשנות היא חשיבה מחוץ לקופסה, תעוזה, יזמות, מקוריות, אבל כשמסתכלים על איזה דברים מכונים חדשנות, בדרך כלל זו פשוט הגדרה של הצלחה בדיעבד. זאת אומרת, הדברים שהם חדשנים זה פשוט הדברים שהצליחו. ומה שלא הצליח הוא היה מחשבה הזויה. אז אני ברשותכם אתן פה בוחן פתע למרצה, זה מותר? בטח. כי לא, חברה ישראלית בתחום של הסטארט-אפים, 10 שנים אחרונות, כשאתה היית קורא לה בשיעורים שאתה מלמד פה, חידשה. אז דבר ראשון, וויקס, זה ה... וויקס זה חדשנות לדעתך? כן. וויקס לקחה טכנולוגיה ולקחה אותה צעד אחד מעבר למה שהיא הייתה קיימת. אם זה אני מסכים, לקחה אותה צעד אחד קדימה. ובעצם, ובדיוק אתה דווקא מסכים עם הטענה שלי, שכל ההצלחות החדשניות במרכאות, כולם מסתכלים כבר ידעו. אני אתן דוגמת פייסבוק. פייסבוק קמה בשוק רווי של רשות חברתיות. MySpace הייתה האתר הפופולרית ביותר באינטרנט, או גוגל קמה בשוק רווי של מנועי חיפוש. לא היה שום דבר חדשני חוץ מהדברים שמאחורי הקלעים, התשתיות. אז הנה הסכמנו. אגב, לגבי פייסבוק, קוריוז, בלי להיכנס לשמות, אחד המשקיעים הידועים והטובים בארץ, שהוא מנהל קרן בינלאומית, זרק את מרק צוקרבג מהמשרד. זה גם לא התלהב בפייסבוק וגם לא התלהב מרק צוקרבג. אז אי אפשר פה לדעת. אני חושב שגוגל בכל זאת שני PhDs בהצטיינות מסטנפורד, זה נותן לך איזו תחושה יותר חמה. לדעתי שהם לא סיימו, אבל... לא סיימו. אני רוצה לדבר איתך על ההבדל בין חזון של היזם לבין האקזקיושן. לי זה קצת מזכיר קורס הכנה ללידה. כולם נורא מתרכזים בתהליך של הלידה ושוכחים שיש אחר כך עוד חיים שלמים שצריך ללוות. אתה יחסית מעורב בחברות שאתה... שתי שאלות. אז נתחיל בשאלה הראשונה. שאלה הראשונה... חזון מול אקזקיושן. יש פה שלושה סודות. הראשון זה אקזקיושן, והשני זה אקזקיושן, וגם השלישי זה אקזקיושן. כאילו חזון... במגרש עולמי, שאתה מסתכל, ואיבי תקוע לך מימין, ואמזון משמאל, כאילו איזה חזון אתה יכול לתקוע שם? זה קשה, אני לא ראיתי שום חזון, אתה יודע, אני רואה חברות, בשנתיים האחרונות השקעתי ב-35, בשביל להשקיע ב-35, מן הסתם ראיתי 800, לא ראיתי שום חזון באף אחד. אני בכוונה לא עושה ביוטק וכו', אז יכול להיות שיש שם חזון, אבל זה גדול עליי, כן, אבל איפה עוד אפשר פה להמציא איזה חזון? ניסיתי קצת וטבלתי את ידי, ואני חייב להגיד כרגע, יש לי קביעה בנושא של קלינטק, ששם לכאורה יש חזון, וכשאתה גומר את החזון במעבדה ועולה לפיילוט, אתה נורא מתלהב, ואז בא העניין של הסקייל-אפ, ומסתבר שאתה צריך 500 מיליון דולר בשביל להקים כל מפעל, ועובר לך כל ההתלהבות. והחזון, גם החזון. ואיך מלווים את התהליך של החברות אחרי שאתה שם את זה? אז כל דבר הוא פה אישי. והיה בזה נגיד שוני גדול בין יוסי לביני, כל זמן שהוא היה פעיל מאוד. אני hands off לגמרי. למרות שהייתי, אני מניח בזה 40 בורדים, כולל 10 חברות ציבוריות. אני מופיע רק כשצריך לעשות הסכם אסטרטגי, עם שותף אסטרטגי, שיכול להשליך על האקזיט אחר כך.
ואחר כך כשיש סימנים לאקזיט שצריך להוביל עסקת M&A או IPO, ברוב המקרים אני מוביל אותה, אבל אף פעם לא מוצא את הקונה, הקונה מוצאים אותו מתוך פעילות ה-Business Development של החברה. אגב, גם בנקאים לא מוצאים את הקונה, מי שמוצא את הקונה זה החברה עצמה. ובהרבה מאוד מקרים מהסוג הזה אני בעצם הובלתי את האקזיט כטרנזקשן מנג'ר, ששילמו לי בשביל זה גם בנוסף, מעבר לזה שהייתי גם משקיע ודירקטור. זה אומר שאתה ממש, אתה מאמין, מהרגע שאתה שם כסף על היזם אחרי יום, כמו שאתה אומר, אתה ממש מאמין בו, הולך אחריו בעיניים עצומות. אז לגבי עצומות, אתה יודע, אמר הנשיא שזר, כשאני בחר בן גוריון הולך בעיניים עצומות, ומדי פעם אני פוקח עין לראות אם הוא לא הולך בעיניים עצומות. אז אני קטונתי, אני לא שזר, אבל אני כן פוקח עין פה ושם. יזם טוב גם בדרך כלל מופיע ומודיע לך שיש סימנים של משהו רע לפני שזה מופיע. יזם פחות טוב, הוא יש לו לב טוב, הוא רוצה לא לפגוע ברגשותיו של המשקיע, ואז אתה חוטף את זה כשכבר אין מה לעשות. כן. אבל בגדול זה תלוי אם אני יכול לעזור או לא, בוודאי בסבבים של הגיוס אני עוזר, לא רק בגלל שיש לי את ספר הטלפונים של רוב המשקיעים, אלא זה מאוד חשוב למי אתה הולך באיזה שלב, ושלא תלך ליותר מדי, ושתלך למיני פאנד או למייקרו פאנד, שזה הזמן של המייקרו פאנד, ושתלך לסקויה, רק כשיש לך משהו מאוד חזק וכו' וכו'. אז אני אומר, המעורבות שלי היא מעורבת, הייתי קורא לזה, אבל אני לא מראיין VPR&D ולא CTO'ים ולא כאלה. אני בעבר ראיינתי הרבה CFO'ים לפני הנפקה, אבל כרגע גם מספר הנפקות הוא די מוגבל. בתור אחד שמושקע בידי הרבה חברות שעכשיו הן עדיין מוגדרות כסטארט-אפ, מתחת לרדאר של רובנו, יש לך בטח אינטואיציה מאוד טובה מה יהיה התחום הבא, כי זה איך שהוא בא בגלים. אני חייב לך תשובה לגבי, המשך תשובה לשאלה הקודמת. בבקשה. וזה לגבי היכולת שלי לזהות וכו' וכו'. אני מחזיק בארץ בשיא שאף אחד לא משתווה לו וגם לא יהיה לו, שמישהו שיכול להוכיח בכתובים שהוא טעה לפחות 60 פעם. אז שטעה. שטעה, אני יכול להוכיח. כן, מתוך זה 56 פעמים זה היו סגירות, וכאילו אצל פקיד המס בכפר סבא יש את כל ההוכחות וכמה זה הצטבר. אז בעסקי אי אפשר לדעת, אבל אני חושב שלי המימד היותר חשוב זה המימד האנושי. זאת אומרת, כן הצליח, לא הצליח וכו'. אז כשיש האקזיט, והיו לי גם כאלה מעל 35, אז ואם זה אין עניין של כשרות, אז הולכים למוליים, והיזם מקבל מכתב יפה שאני תורח עליו, בדרך כלל אני כותב מהר, ואיזושהי מתנה, ושמעתי שהמכתבים שלי תלויים בכמה חברות בציבוריות גדולות, מה להכיר. אבל אם זה לא נגמר טוב, אז הולכים למסעדה אחרת, לא למוליים, עדיין עם אוכל, ולא מקבלים מכתב, אבל מחייכים. ועם חמישה לא הלכתי לשום מקום, כי הסתבר בסוף שהם לא היו מספיק ישרים. כאילו, סגרנו חברה בסדר, זה קרה כבר. אבל בחמישה מהם טעיתי, ואין מה לעשות, טעיתי, בתכונות האישיות. הדוקטורט שלי בסופטוור אינג'ינירינג, בהנדסת תוכנה, ושם אחד הספרים על ניהול תוכנה הוא של פרדריק בוג, שכתב את The Mythical Man Months. והוא כותב שם באחד הפרקים, It's a very humbling experience to make a multi-million dollar mistake, but it's also very memorable. אז אני, יש לי דעה על זה גם, כי אני למדתי הנדסה בטכניון, כמו שאתה יודע, אבל בסוף אני פה מתעסק בפסיכיאטריה כל היום. אלה שהיה להם מספיק כסף בשביל לחטוף humbling experience של מיליונים או מיליארדים, ההמבלנס שלהם הוא לזמן קצר מאוד. הם שוכחים, וכעבור, בהזדמנות הראשונה זה קורה להם עוד פעם. מה אתה למדת? ממה? מאותם מיליונים ש... אני לא רק למדתי, אני אפילו הוספתי. אתה יודע, ניוטון וכל החבר'ה האלה חיו מזמן, אז אני כאילו מאפשר לעצמי להוסיף כמה חוקים לפיזיקה, ופה אני מחזיר את כולם לפיזיקה שכיתה ט', חוק כלים שלובים. והתוספת שלי זה כשהפיפי עולה לראש, זה חוק כלים שלובים. זאת אומרת שאם היזמים מתלהבים, אני אחריהם, והסביבה הקרובה אחריהם,
ומזה צריך מאוד להיזהר, אבל נורא קשה לפעמים כשהמסיבה בעיצומה, אתה פתאום מופיע ואומר, לא, כאילו זה, יש פה 82 סיכונים ולא ככה וכן ככה. אז אני לא בטוח שאפשר הרבה ללמוד, אפשר לזכור בפעם הבאה שהיית בנקודה הזו ו-watch out, כן, ובמקום לשים X, אולי אני אשים רק 3/4 X הפעם, כן, כי אני משקיע גם בשלבים מאוחרים, אני משקיע לאורך כל חיי החברה. ואז כשההתלהבות גוברת, כמובן שהסיבובים גדלים והצ'קים גדלים, אז מה שאני למדתי שאני טיפונת צריך לרסן בסיבובים האחרים. שאלת מה יהיה התחום הבא בחדשות, אין לי מושג, אני לא יודע. לא, אבל יש לך את החברות שאתה... אתה בטח רואה הצטברות. אין שום, נכון עכשיו, אנחנו בנקודה שאין לנו שום חדשנות, אנחנו לא בביוטכנולוגי, בקונסיומר אין לנו מושג, מימי בית שני אין לנו מושג בזה, ואני לא יודע מי יהיה לנו פעם, ובתשתיות אינטרנט, אני אומר, תשתיות זה נשמע כזה משעמם, אבל אני מדבר על אלגוריתמיקה, דברים מסובכים, אנחנו מלכה, אנחנו אלופי העולם, אנחנו אלופי העולם, בעזרה לפרסום, בעזרה לאי-קומרס וכו', אבל זה תחום לא רחב במיוחד, קצת רגליים דקות בשביל לסחוב סטארט-אפ ניישן שלם. אלא אם כן, אני ככה חושב בכל רם, משלבים את הדבר הזה בעוד ועוד זירות, בעוד ועוד תחומים, ואז פתאום תחומים שנמנעו מלהיכנס לאינטרנט, פתאום נגלה בעוד 10 שנים, שמה שחשבנו ב-2014, שהאינטרנט בכל מקום, לא הבנו בכלל. כאילו, איך אני יכול להתווכח את זה? אתה צודק. וכל פעם שיהיה לך רעיון מה לשלב, אז תבוא אליי, ואני מבטיח שתהיה ראשון בתור. אפשר להיות יזם סדרתי? צריך פה להגדיר מה זה יזם סדרתי, כי גיל שואב סלש מריוס נחט, הם לא יזמים סדרתיים, אבל הם עושים בסדר. ומה שהם עושים בעצם זה דורש תעצומות נפש אפילו יותר מיזם, כי לבוא יום יום ולעשות את זה טוב ולהרוויח טוב. עכשיו, ביזם סדרתי יש לפעמים בלבול, כי מופיע אצלי בן אדם, ואחרי שגמרנו עם גן טובה וכו', הוא יזם סדרתי. מה זה יזם סדרתי? הוא כבר הקים 6 סטארט-אפים, גייס 38 מיליון דולר, משקיעים לא קיבלו גרוש בחזרה, אבל הוא יזם סדרתי. מצד שני, יש חבר'ה כמו ירון גלאי, או שלמה קרמר, שאני לא מכיר אותו, או אביגדור וילנס, הסיכוי שלהם להצליח בכל סטארט-אפ שהם יקימו, אחרי מה שהם עושים היום, הוא איפשהו בין 50% ל-100%. אבל יש כאלה בודדים, ואם זו עזיס אפל היה מתחשק לו לעשות עוד משהו, כנ"ל שמעון אקהאוס בפול טיים, אז גם הם היו על הרשימה הזו. אז עכשיו זה זמן טוב או לא טוב להיות משקיע, וטוב או לא טוב להיות יזם? אז ככה, התחיל אותו מהסוף כרגיל, יזם זה תמיד טוב. יזם זה קודם, ואי אפשר להתאפק על זה. ויש כל מיני הגדרות של פאשן ושל צורך פנימי, ואני מסתכל על זה יותר פשוט, אני אומר, זה פשוט אנשים שמוכנים לעבוד 15 שעות ביום בשביל לא לעבוד 8. אז אם זה לוחץ עליהם, אז לא מחכים פה. אחד, שניים, זה יחסית זמן טוב להיות יזם. כי זה כבר הולך לתחום שלך, הקולגות שלכם מהרווארד עשו בדיקה מזמן אגב של קורלציה בין שוק מניות, טוב לא טוב, הנפקות, טוב לא טוב, או בכלל אם יש ווינדאו, ההתנהגות של מחירי הסטארט-אפים, כניסת כסף חדש לקרנות הון סיכון וריטרנס, והכל הולך על אותו ציר, אבל בהזזת זמן. זאת אומרת, אם השוק, לעניין הזה זה בעיקר הנאסדק וקצת ה-S&P, היה טוב ב-2013, זה אומר שיהיה ווינדאו של הנפקות טוב, שהתחיל כבר, שיהיה טוב ב-2014, אני מניח. עכשיו יראו אנשים שיש הנפקות, יגידו, וואלה, הבן של השכן תמיד היה גאון ליד הילד שלי בגן, זה זמן טוב להשקיע, כן. אבל זה לא ממש משנה. יתרה מזו, זה ימשוך את המחירים של סטארט-אפ כלפי מעלה, ואז הכדאיות של ההשקעה בעצם תרד. אבל בגדול, התקופה הזו להשקיע בה הולכת, ובוא נגיד, להשקיע עכשיו זה יותר קשה. עכשיו יש עוד אישו, ובקליפורניה הם מגדירים את זה כ-A-Round Crunch, שקשה לגייס את ה-Round שאחרי ה-Seed.
ואני אומר... על כמה כסף מדובר? מה זה A-Round? מיליון? 5 מיליון. 5 מיליון. בין 3 ל-8 מיליון. ואני אומר, זה לא A-Round Crunch, זה פשוט נתנו יותר מדי סידים, ונתנו לחברות שכמעט מתמטית שרש להוכיח, שהם לא צריכים להיות שם. ועכשיו בטח יותר קשה לגייס, כי באשר עכשיו על, על כל צ'ק של A-Round שקרן יכולה לתת, יש 20 מתחרים במקום 10, בגלל שהם הגיעו עד הלום, אחרי שמישהו כבר שרף שם 800,000 דולר מיותרים. סכם את זה, יזם טוב להיות תמיד, עכשיו אפילו קצת יותר טוב, משקיע זה גם משהו שאתה לא יכול להתאפק, אבל זה עכשיו טיפה פחות טוב בגלל שהמחירים יעלו. אחד ושניים, בגלל שיש סיכון ב-Financing Roadmap להמשך. כי כשאתה מדבר איתם, מדבר במושגים של אנג'לים. אבל כשה-780,000 נגמר ויש איזה גרף שיש כבר 32,000 משתמשים ושלושה אפילו משלמים, עכשיו נגמר הכסף, אז עכשיו מה? עכשיו צריך קרן. יכול להגיד רק מה ההבדל בין 99 לעכשיו. ב-99 זו הייתה בועה אופקית הוריזונטלית מוחלטת. כאילו בא יזם אומר, מזון לציפורים, מזון לציפורים, קח 20 מיליון דולר. זה וישן, איזה ציפור, לא משנה, אתה כבר תמציא את זה, אוקיי? היום זה ורטיקלי. כאילו תגיד חוכמת העמון, מה שיקרא, זה חוכמת העמון, זה שווה 10 מיליון, אין ספק. או תגיד קולאבוריישן, זה שווה, תגיד ענן, אף אחד לא יודע איפה ענן, אבל ענן זה שווה את הכסף. דברים אחרים מתים, לא שווה. אני מקפיד, וזאת פעם אישי לגמרי, אין משקיעים, אני מזכיר, אין משקיעים דומים. אני בדרך כלל מקפיד שזה יהיה מניות עם ליקווידיישן פרפרנס, כי אני אף פעם לא מנהל מסע מתן על האבלואציה, אף פעם. בגלל שליזם זה עניין רגשי, ולעניין הכלכלי זה עניין רגשי, ואני לא אוהב ברגשות אף אחד. אם אבא אומר שהוא שווה 4 מיליון, ואני לא יכול להגיד שהוא שווה 2, כי מוישה לפני רגע קיבל לפי 3, אז אני לא עושה את זה. ואז ה-liquidation preference מהווה למשקיע איזושהי הגנה. שהוא אומר, גם אם שילמתי יותר מדי, אז אני מוגן ב-liquidation preference. אז זה דבר אחד. דבר שני שאני תמיד מתעקש, זה משהו שנקרא preemptive, שיש זכות לכל המשקיעים ולכל בעלי המניות להשתתף בגיוס הבא. העורכי דין בדרך כלל מנסים לקצץ את זה, זה טעות, הם מבלבלים את היזמים, אבל זה בעצם שני הדברים היחידים שאני מבקש. זוהר גילון, תודה רבה על הנכונות ועל הרצון ועל ה...